אז תודה לאושרה ולפולסקי ולעמותת חיסונים בחירה מושכלת. יש להם דף בפייסבוק, יש להם קבוצה מדהימה שנחשפתי לה לפני כשנה, והייתי בטוח ששם זה הכל לא על החיסונים, וזה ממש לא ככה. יש דיון מושכל ורצון ממש לבחינה, כל חיסון לגופו והרבה דעות, ויש שם ממש חופש לבדוק ולחקור ביחד, אז אני ממליץ על הקבוצה הזאת. ואני שמח להזמין את רני כשר, ממקימי קהילת באופן טבעי, אקטיביסט בתחומים סביבתיים וחברתיים, ובחודשים האחרונים אתה מבחינתי גיבור ואחד מאנשי השנה במסירות שלך. אתה פשוט מייצר מאמר אחרי כתבה שפותחת את הראש, ואתה מדהים בהתמסרות שלך ובעומק שאתה מביא. ורני ירצה לנו על חיסון הקורונה, ימשיך בעצם את המחקר שאושרה הביאה, על חיסון הקורונה, כללה או הבטחה. תודה רני. כן, שלום רב, תודה רבה שהזמנתם אותי. שלושת הדוברים לפניי ממש הרימו לי להנחתה, ואני מניח שאני אחזור על חלק מהדברים שדיברו, אבל אני אתמקד באמת בחיסון הקורונה, שעוד לא קיים, ולכן אנחנו נצטרך ללמוד עליו מעט, על מה שהוא אמור להיות, או מה שהוא יהיה, קצת מהניסיון שלנו, מהחיסונים שכן קיימים. אז אני אעשה את זה באמצעות מצגת. בואו נראה שהכל עובר נכון. אוקיי. בסדר? כולם רואים? או שעוד לא? אוקיי. אני אתחיל דווקא באמת כמעט ממה שאושרה דיברה בסוף, כתבה שיצאה בפורבס על ידי אסטרופיזיקאי בשם איתן סיגל, שהוא אמר לנו בפירוש שאסור לנו לחקור עניינים מדעיים, אסור לחקור לבד. למה אסור לחקור לבד? מפני שאם אנחנו נחקור לבד, אנחנו עלולים להגיע למסקנות שונות מאשר המדע חושב, או בניגוד לקונסנזוס המדעי, והוא הביא אכן בדיוק את אותם דוגמאות שדניאל למשל הביא, על הפלואוריד, על הפלרת המים, וכמובן על חיסונים. הוא הכניס לשם גם את הארץ השטוחה ועל מכחישי אקלים, אבל הוא הסביר שאם אתם רוצים לדעת מדע, אתם חייבים לשמוע אך ורק למדענים שחוקרים ומומחים באותו תחום, וגם אם אתם מדענים, אסור לכם ללמוד לבד בתחומים מדעיים שאתם לא מבינים בהם, מפני שאתם בסופו של דבר עלולים באמת להגיע למסקנות מוטעות. לגבי החיסון של הקורונה שעדיין לא קיים, אז בואו נראה מראש מה אנחנו צריכים לדעת כאשר אנחנו בכלל מדברים על חיסון. אז קודם כל אנחנו שואלים האם גורם המחלה הוא קטלני, אבישי דיבר על זה קצת ותכף אני קצת אשלים. האם כולנו נמצאים בסיכון, כלומר מה ההבדל בין כל אחד מאיתנו ברמת הסיכון שהוא נמצא אם הוא ידבק בנגיף, האם יש תרופה, כי ברור שאם יש תרופה והיא קלה והיא פשוטה, אז יכול להיות שהמחלה לא כל כך נורא, ואז יכול להיות שלא צריך חיסון. אם יהיה חיסון, האם החיסון יהיה יעיל במניעת התסמינים, כלומר שמי שיקח את החיסון לא יחלה בכלל, או התסמינים שלו יהיו קלים יותר, אבל האם בנוסף גם החיסון ימנע הדבקה? זה דבר מעניין, כי חלק מהחיסונים כבר היום שנמצאים, חיסוני הילדים, חיסוני הילדות, לא כולם מונעים את כל התסמינים, וגם לא כולם מונעים הדבקה. אז בעצם, לפעמים אנחנו שואלים את עצמנו, אז בשביל מה בכלל אנחנו רוצים את החיסון הזה? האם לחיסון שעדיין לא קיים, האם יהיה לו פרופיל בטיחותי ידוע? כלומר, האם אנחנו, לפני שנחליט האם לקבל אותו או לא, אם תהיה לנו אפשרות להחליט,
האם יהיה לו פרופיל בטיחותי שבו נוכל להגיד, האם אני באופן אישי או בני משפחתי, האם אני צריך לקחת את החיסון, האם יותר מסוכן לי לחלות, או אולי יותר מסוכן לי לקבל את החיסון. האם אחרי שיתנו את החיסון, האם יהיה מעקב אחרי היעילות שלו והבטיחות שלו, מפני שידוע שחיסונים, כמו כל תרופה, יכולים לגרום לתופעות לוואי, לפעמים תופעות לוואי שמופיעות שנים לאחר מכן, והאם באמת קיים כזה מעקב, ויהיה מעקב כזה אחרי חיסון הקורונה. אם בכל זאת יהיו נפגעים, מי אחראי לפצות על נפגעי החיסון, רק שתדעו שחברות התרופות לא אחראיות על שום חיסון עד היום, ומי שאחראי זה רק המדינה שאומרת לך, ממליצה לך או כופה עליך לקחת את החיסון, אבל החיסונים הם מוצר מיוחד במינו של החברה שמייצרת אותו, אין בכלל, אין אחריות משפטית, וזו אחת הסיבות כנראה שחלק מהחיסונים לא ממש יעילים וגם לא ממש בטוחים. וכמובן, השאלה היא האם בסופו של דבר אנחנו נהיה חייבים לקחת את אותו חיסון שעדיין לא קיים, או שהיא התייחסה גם לזה. אז קודם כל, האם המחלה מסוכנת? בסוף מאי, פאוצ'י דיבר, פאוצ'י זה היועץ של טראמפ, כבר מ-1985, הוא יועץ לכל הנשיאים בנושא מחלות נגיפיות וחיסונים. לפאוצ'י יש גם קשר כספי, יש לו פטנט, הוא שותף בפטנט על החיסונים שנבדקים בחברת מודרנה, ולכן כנראה הוא גם מאוד מקדם אותם. אז בסוף מאי דובר על שה-CDC אמר, העריך שהתמותה מהקורונה היא 0.26%. מקובל בעולם שהשפעת היא פחות או יותר 0.1, אז לכן מדובר על משהו שהוא אולי פי 2.5, אבל לא הרבה יותר רחוק, וכאשר יש התפרצויות מאוד חזקות, שלמשל שפעת החזירים, אז יכול להיות שאחוז התמותה גדול יותר, ובכל זאת מעולם לא חווינו את כל כך הרבה גזרות וכל כך הרבה פגיעה בזכויות האדם. תראו למשל ששפעת היא 0.1, אבל תראו שיש לא מעט מחלות, אפילו חצבת, מיזלס, שמדברים על אחוז תמותה 1.45%, אז נכון שיש חיסון, והיום יש מעט מאוד חולים בחצבת, אבל גם לפני עידן החיסונים, למעשה היו מעט מאוד מתים מחצבת, ותראו למשל את השחפת, טוברקולוזיס, אחוז תמותה מאוד גבוה, ובכל זאת, ויש חיסון, ובכל זאת אנחנו לא מקבלים שום סגר, והאבולה בכלל. אז בוא נאמר שיחסית כרגע לפחות ה-COVID-19 לא נראה כמשהו מאוד מאוד קטלני. אבל מעבר לזה, אנחנו צריכים לראות, כאשר בודקים אם המחלה קטלנית, צריך לראות עבור מי היא קטלנית. וכפי שאבישי באמת הזכיר, רוב המתים הם מעל גיל 80, הגיל החציוני בישראל הוא 83, אני חושב, או 84, וגם צריך לזכור שהמתים שמוכרזים כמתים מקורונה, מסתבר כבר הרבה זמן, אבל עכשיו זה גם התפרסם בעיתונות מיינסטרים, אז אולי יתחילו אנשים להאמין בזה, שבעצם משרד הבריאות, בעקבות ההנחיות של ארגון הבריאות העולמי, למעשה כל מי שנמצא בגופו, נמצא חיובי לקורונה, ומת ונפטר, אז כותבים שהוא נפטר מקורונה, בכלל לא משנה אם הוא היה נפטר גם בלי הקורונה, העיקר שיש בגופו קורונה, אין שום נתיחות לאחר מוות, לכן אי אפשר לדעת באמת שהקורונה, שהנגיף היה הגורם הבסיסי, או הגורם התורם העיקרי למחלה, אז לכן גם בארץ, אבל גם בחו"ל, כולל באיטליה, בארצות הברית, וכל המדינות שיש הרבה מאוד חולים, אין הוכחות שהנגיף אכן גורם למחלה, יכול להיות שהוא קצת מגביר מחלה קיימת, או תרופות קיימות, כי באמת הרבה מאלה שהוא
אלה שנפטרים מקורונה, יש להם בעצם, זה לא מחלות רקע, אלא יותר נכון להגיד תרופות רקע, והם נמצאים הרבה יותר בסיכון. דל ביגטרי, שלאחרונה הוריד אותו מיוטיוב, כי הוא כנראה התחיל להיות ממש מסוכן לממסד, עשה חישוב על פי הנתונים של ה-CDC, מה הסיכוי של כל אחד מאיתנו, מבחינת הגיל, למות אם הוא נדבק מהנגיף, ותראו שבאמת 1 ל-500, מעל גיל 65 זה 1 ל-500, אבל אנשים צעירים בין 25 ל-65, הסיכוי הוא מאוד מאוד קטן, ועד גיל 24 מדובר על סיכוי של 1 ל-250,000, זה סיכוי כל כך קלוש, שאנחנו נצטרך לזכור את המספרים האלו, כאשר יגיע חיסון, אם יגיע, ויגידו לנו שאנחנו צריכים לחסן למשל את הילדים שלנו. האם אנחנו נצטרך לחסן את הילדים שלנו ממחלה שהסיכוי של ילדים וצעירים למות ממנה הוא כל כך נמוך? זה יהיה בתנאי שהסיכון של החיסון יהיה הרבה יותר נמוך מהסיכוי למות ממנה, כי בעצם קבלת חיסון היא עניין של איזון בין כמה מסוכן החיסון וכמה מסוכנת המחלה. פרמטר נוסף זה האם יש תרופה, ומסתבר למרות שכנראה יש תרופה ויש לא מעט רופאים שאומרים שיש להם ניסיון טוב מאוד, למשל עם התרופה שנקראת הידרוכלורוקווין, תרופה שאושרה על ידי ה-FDA כבר ב-1955 למלריה, אבל מטפלים בה גם למקרים רפואיים אחרים. היא אפילו מאושרת לנשים בהיריון ומיניקות, מה שהרבה מאוד תרופות לא מאושרות. אבל קבוצת רופאים שלפני שבועיים יצאה בהצהרה ובסיפורים מניסיונם האישי, רופאים, שהם הצליחו לרפא אחוז מאוד גבוה, אפילו 100% מהמטופלים שלהם על ידי שימוש בתרופה הזאת. התרופה הזאת יש מקומות שאסור להשתמש בה, והממסד הרפואי ממשיך ואומר, זו תרופה מסוכנת. מעניין שאחרי 65 שנה, אחרי שיותר אפילו, עדיין, 75 שנה עדיין התרופה הזו מסוכנת, ובכל זאת היא ניתנת, למשל בשנת 2017, היא ניתנה ליותר מ5 מיליון מטופלים. פתאום היא הפכה להיות מסוכנת. למה זה חשוב? מפני שאם אין תרופה, אז הפתרון היחיד הוא כמובן פתרון של חיסון. זו שארגנה את קבוצת הרופאים, מסתבר ממש לפני אתמול, מסתבר שהיא גם פוטרה מעבודתה. יש פה ממש השתקה של רופאים, מורידים אותם מהרשתות החברתיות, מפטרים אותם, מאיימים עליהם באופן מופגן, ובאמת מדע הרפואה, כפי שדניאל אמר, הוא כבר לא מדע, זה מדע קנוי שלא מאפשר שום דיון, גם בתוך חברי קהילת המדענים. במסגרת הבלבול שאושרה דיברה עליו, אז בבקשה, כתבה מאתמול, ראש ארגון הבריאות העולמי, יש סיכוי שלעולם לא יהיה חיסון לקורונה. האם, על סמך מה הוא אומר את זה? האם הוא מסביר, אחרי שיש כבר טריליונים של דולרים שמושקעים בחיסון, מאיפה הוא מוציא את הדבר הזה? יכול להיות זה שוב איזושהי אסטרטגיה של הפחדה, אומרים לקהל, לא יהיה חיסון אולי, ואז כשכן יהיה חיסון, אז יגידו, וואי, איזה מזל, טוב שיש לנו מדענים טובים. האם יש אינטרסים כספיים בנושא החיסונים? יש פה 3 סימני שאלה, פשוט לא היה מקום לעוד סימני שאלה. בוודאי שיש, מדובר פה עכשיו בהרבה מאוד כסף שכרגע, בגלל הפאניקה שנוצרה, יצרו אותה כמובן, בגלל הפאניקה שנוצרה, הרי שחברות התרופות מקבלות הרבה מאוד כסף כדי לפתח את החיסונים, לאחר מכן הם יקבלו הרבה מאוד כסף על זה שהם ייצרו את החיסונים ויחלקו את החיסונים, ואם יהיה מדובר בחיסון של הקורונה, קורונה זה בסך הכל, זהו נגיף עם משפחה של נגיפים שעושים מחלות דמויות שפעת, אז כנראה זה לא יספיק, זה לא מספיק לקבל חיסון אחד, כבר עכשיו מדברים על כך שצריך לפחות 2 מנות, וכנראה בכל שנה. אם באמת החיסון יגיע, וגם אם יגיעו כמה חיסונים, זה יהיה כנראה ביצת הזהב של חברות התרופות. כל מי שתצליח לייצר חיסון שיעבור את האישורים, ותכף נראה עד כמה האישורים האלה שווים,
ויגיעו, ובכל זאת ימכרו אותם למדינות. תראו שהרבה מדינות קנו כבר מראש את החיסונים, עוד לפני שבכלל יודעים אם יש חיסונים. החברות האלה יעשו הרבה מאוד כסף. החיסונים בשנים האחרונות זה המוצרים המובילים של חברות התרופות, ויש גם סיבה, והזכרתי סיבה אחת קודם, מפני שאין להם אחריות משפטית, ודבר שני, כמובן, זהו מוצר, תרופה שניתנת לאנשים בריאים. כרגע לפחות יש יותר אנשים בריאים מאשר אנשים חולים בעולם, ולכן הרבה יותר כדאי למכור תרופה לקבוצה גדולה של אנשים שהם בריאים, ולהבטיח להם שככה הם גם לא יהיו חולים. ההבטחה הזו היא כמובן לא מתממשת בהרבה מאוד מקרים, שלא נדבר על תופעות הלוואי של החיסונים. החששות מפני החיסון המיועד הם לא סתם חששות, הן מופיעות באמת גם בעיתונים, פה ושם בעיתונים כמו The New York Times, שהוא דווקא מאוד מעודד חיסונים, אבל אפילו ב-Doctors Only מדברים על כך שיש חשש שהחיסון מפותח מהר מדי. זה לא סתם, זה שחיסונים, כמו תרופות, לוקח להם בין 10 ל-15 שנה להגיע מתחילת הפיתוח ועד שהוא מקבל אישור ונותנים אותו לקהל היעד שלו. אבל ל-FDA יש שיטה, יש מין אישור כזה שהוא אישור מוגבל, תראו מה שנקרא פה EUA, ובאמת ה-FDA נתן להרבה מאוד חברות תרופות לפתח את החיסון, ואולי גם ייתן להם את האישור עוד לפני שהאישור יהיה אישור, כמו שעד עכשיו נהוג היה לתת אישורים לחיסונים. עוד מעט אני אראה לכם גם שהאישורים האלה הם אישורים מאוד בעייתיים. לכאן גם נכנס עניין של ניסויים בבני אדם. אנחנו יודעים הרי שזוהי תרופה שצריכים בסופו של דבר לנסות על בני אדם. כל השלבים של החיסונים, בדרך כלל שמפתחים את החיסונים, אז מתחילים בניסויים בבעלי חיים קטנים, אחר כך בבעלי חיים יותר קרובים לאדם, ולאחר מכן מגיעים גם לניסויים בבני אדם. ההבדל המהותי בין חיסונים אצל בעלי חיים לבין חיסונים אצל בני אדם, זה שאצל בעלי חיים אפשר לתת להם את החיסון, לבדוק אם הם פיתחו נוגדנים, ואז להדביק אותם בכוונה במחלה ולראות איך הם מגיבים. בשני נגיפי הקורונה הקודמים, בסארס של 2002-2003 ובמרס של 2012, ניסו לפתח חיסון, הצליחו לייצר חיסונים שונים שנתנו אותם למחרסמים, נדמה לי, וגם לקופים, אבל כאשר חשפו אותם לנגיף הטבעי, הם יצרו בגופם תגובה מוגזמת של מערכת החיסון, והם מתו מוות מאוד מאוד לא נעים. והנה הפעם, רק שתדעו שהרבה מאוד מהחיסונים שכרגע נמצאים בקנה, ה-FDA אישר להם לדלג על השלב של חיסונים בבעלי החיים. והשאלה, אם באמת ייתנו לבני אדם, אותם אלה שכולל הנסיינים, אחרי שיחסנו אותם, האם יחשפו אותם לנגיף הטבעי. כרגע מדובר על פעולה לא אתית שאסור לעשות אותה, אבל תחשבו איפה עושים את החיסונים. אז כאן המנכ"ל של החברה האמריקאית, אחת החברות, רוצה לעשות חיסונים בישראל, אבל הניסויים האלה, כמו שאתם יודעים, לא תמיד אנחנו יודעים עליהם. היה כבר מקרה בארץ של חיסון לאנטרקס שנעשה על חיילים. יש את כתב התביעה החמור על 500,000 תינוקות שקיבלו חיסון שלא אושר על ידי ה-FDA, ובכל זאת ניתן במין ניסוי כזה של חצי מדינה מחדרה בצפונה נתנו חיסון אחד, וחצי מחדרה דרומה לחיסון אחר, וכנראה שהחיסון הזה הוא חיסון שיצר הרבה מאוד תגובות. אבל איפה יעשו את החיסונים? כמובן במדינות עניות ולא דמוקרטיות. בסין למשל, כבר עכשיו כנראה מתקדמים ניסויים לחיסונים. ברוסיה כבר עכשיו מתכוונים בספטמבר ואוקטובר להתחיל לתת חיסונים עוד לפני שיודעים מה החיסונים האלה שווים ומה הם יכולים לגרום. בברזיל יש כנראה ניסויים. כרגיל, במנגלדש, בהודו, המדינות של העולם השלישי הם אלו שיקבלו ראשונים את החיסונים כניסיון, ואנחנו נראה אחר כך במדינות שלנו האם יהיה כדאי לקבל אותם.
ונשאל שוב השאלה, באמת, האם החיסון יהיה חיסון יעיל? כלומר, מה זה חיסון יעיל? האם החיסון יגן גם מפני המחלה? כלומר, מי שיקבל את החיסון, גם אם הוא ייחשף וכאילו ידבק, האם יהיה לו תסמינים של המחלה? וגם אם הוא ידבק, האם הוא גם ידביק אחרים? יש פה משמעות מאוד חשובה, מפני שבדרך כלל החיסונים, כשנותנים את החיסונים כדי להשיג למשל חסינות עדר, זה בתנאי שבאמת מי שמקבל את החיסון לא יכול להדביק אחרים, כי אם הוא כן יכול להדביק אחרים, אז בעצם החיסון מתאים אך ורק לבן אדם עצמו, ובמצב שבו המחלה היא מחלה כל כך חלשה, כל כך מעט מתים ממנה, וכמעט כולם אין להם תסמינים, אז בעצם איזה תסמינים בדיוק הם יחסכו החיסונים האלו? אם לרוב האוכלוסייה בכלל אין בכלל תסמינים. אי אפשר להקטין תסמינים שלא קיימים. וכמובן, ולמה זה חשוב? כי שוב, כי לכל גיל יש את הסיכון שלו מהמחלה, וכל אחד, בהתאם לגיל שלו ובהתאם לקבוצת הסיכון שהוא נמצא או לא נמצא, הוא יצטרך להחליט האם כדאי לו לקחת חיסון שיש לו כמובן תופעות לוואי, לא בטוח שנדע אותם, אבל לכל חיסון יש תופעות לוואי, ואת זה הוא יצטרך לאזן מול התועלת שבכך שהוא לא ידבק. וכאן אנחנו נכנסים לאחת השאלות המהותיות בחיסונים בכלל, וכמובן גם החיסון של הקורונה, וזה איך בודקים אותם, כלומר, איך מתבצעים הניסויים הקליניים כדי להעריך עד כמה החיסון יעיל ובטוח. לגבי היעילות, אושרה הזכירה, סופרים נוגדנים, ולמרות זאת, כאמור, זה שיש לך נוגדנים, זה לא אומר שאתה תוכל לקבל את האישור על החסינות שלך כדי לטוס או להיכנס לקניון, או שהילד שלך ילך לגן. אבל תראו גם איך שאפילו בעיתון של הרופאים, Doctors Only, בכותרת כתוב, לגבי הניסויים הקליניים, הבדיקה המהותית ביותר לבדוק אם החיסון הוא בטוח, זה לקחת קבוצה של נחקרים שיקבלו את החיסון, וקבוצה אחרת שיקבלו משהו שדומה לחיסון, אבל אין לו שום השפעה. מה שאומר פלצבו אינרטי. פלצבו זה אומר שאין לו שום השפעה, וגם בדרך כלל זה בסמיות כפולה, כלומר אף אחד לא יודע מה הוא קיבל, לא החוקרים ולא הנסיינים, וככה בודקים תרופות. ואחרי שנותנים להם את החיסון, בודקים לכולם אילו תופעות לוואי היו, ואז פותחים את הנתונים לראות מי קיבל פלצבו ומי קיבל את החיסון האמיתי, ועושים את כל החישובים ורואים האם באמת החיסון הזה הוא בטוח. כלומר, האם אלו שקיבלו את החיסון יש להם יותר תופעות לוואי, או שיש להם תופעות לוואי בשיעור דומה לאלה שקיבלו את הפלצבו. הבעיה היא שעד היום אף חיסון לא נוסה בניסויים קליניים על ידי פלצבו אמיתי. תמיד הפלצבו הוא לא פלצבו, ועכשיו תראו, גם במאמר הזה, בכותרת כתוב 500 אחרים קיבלו פלצבו, כלומר 500 קיבלו את החיסון ו500 קיבלו פלצבו, אבל אם מסתכלים באותיות הקטנות, מסתבר שהם לא קיבלו פלצבו, הם קיבלו חיסון אחר. ולמה הם לא קיבלו חיסון אחר? בדרך כלל התירוץ הוא שזה לא אתי לתת לנסיינים משהו שלא יכול לתרום להם. ולכן בחיסונים קיימים לא נותנים לקבוצת הביקורת פלצבו, אלא נותנים להם חיסון אחר, שזה גם כן לא כל כך ברור איפה יש פה מוסר, אם ממילא הם לא מקבלים הגנה מפני החיסון הנבדק. אבל במקרה הזה מדובר על חיסון חדש, אז לכן אי אפשר להשתמש בתירוץ הזה. ומה התירוץ שלהם עכשיו? פשוט מי שמקבל את החיסון, יש לו תופעות לוואי מקומיות, כמו התנפחות במקום החיסון, כמו קצת חום וזה. אם ייתנו פלצבו אינרטי לקבוצת הביקורת, הם לא יפתחו שום דבר במקום הזריקה, ואז מיד הם ידעו שהם לא קיבלו את החיסון, אלא את הפלצבו, ואז כל הסמיות, הם בעצם ידעו מה הם קיבלו, ואז זה עלול בעצם לקלקל את התכנון של החיסון. אבל תראו שבתחילת הקבוצה הזו, למשל, החיסון הזה של חיסון אוקספורד,
אם מסתכלים באתר שמתאר, ששם מפרסמים איך נעשים הניסויים הקליניים, במקור הם היו אמורים לתת סלין פלצבו, כלומר פלצבו אמיתי, וזה היה ב-26 במרץ, אבל באפריל הם מחקו את זה, ובמקום זה, במקום פלצבו אמיתי, הם נותנים חיסון אחר, חיסון דרך אגב שיש לו תופעות לוואי יחסית קשות, מקומיות, וכנראה שהם חוששים שמה גם לחיסון החדש יהיו תופעות לוואי קשות, ולכן אם משווים בין קבוצה שקיבלה חיסון אחר שיש לו תופעות לוואי, וקבוצה שמקבלת את החיסון החדש עם תופעות לוואי, שיעור תופעות לוואי יהיה דומה בשתי הקבוצות, ואז מה הם אומרים? אין תופעות לוואי, כי בעצם אין תופעות לוואי בקרב אלה שקיבלו את החיסון יותר מאשר בקבוצת הביקורת. זה שקבוצת הביקורת קיבלה גם כן רע לתוך הגוף שלהם, זה כאילו לא יודעים, וה-FDA מאשר את החיסונים האלה לגמרי. תראו למשל איך ה-FDA אישר את חיסוני השפעת בטבלה העליונה, כל חיסון חדש שעושים עליו ניסויים קליניים ומוגש לאישור על ידי FDA, הוא נעשה מול חיסון אחר, אף פעם לא מול פלצבו, אבל גם החיסונים האחרים, גם הם לא נוסו מול פלצבו, לכן לאף אחד מהחיסונים הללו אין פרופיל בטיחותי ידוע. כך זה גם בחיסונים האחרים, כל החיסונים, כולל החיסון הפפילומה, ששם הייתה קבוצה אחת קטנה שכן קיבלה פלצבו אמיתי, אבל מיד שראו שתופעות הלוואי שם היו כל כך מעטות, הם מיד חיברו אותם לקבוצה אחרת, שחס וחלילה לא נדע עד כמה החיסון הזה בטוח. בשורה התחתונה, אין אף חיסון היום, וכנראה שגם החיסון הקורונה לא יהיה כזה, לא נבדק מול פלצבו אינרטי, מה שאומר שלאף אחד מהחיסונים אין פרופיל בטיחותי ידוע, וזה רק דבר אחד. שאר הדברים הם גם כן מהותיים, אבל הם נכונים גם בחיסונים האחרים. תראו למשל שכל החיסונים שאנחנו משתמשים בהם היום, ולמכורה בטוחים, ואנחנו נותנים אותם לתינוקות ולילדים שלנו, משך המעקב אחרי החיסון הוא מאוד מאוד קצר, וזה בניגוד למשך המעקב אחרי תרופות, שבודקים תרופות, בודקים אותם במשך 3 שנים, במשך 5 שנים, לפעמים אפילו במשך 10 שנים ו12 שנה, חיסונים לעומת זאת, בודקים אותם למשך מספר ימים, ובסך הכל, ותראו שכל החיסונים הללו, כולל הפוליו וההפטיטיס B, כולם נבדקים רק למשך כמה ימים, מה שאומר שכל תופעות לוואי שמופיעות אחרי הימים האלה או השבועות הספורים האלו, בטח לגבי תופעות לוואי שמופיעות אחרי כמה שנים, למשל קריסה פגיעות במערכת החיסון, שגורמת להרבה מאוד מחלות כרוניות, כולל אוטיזם, אלו לא נבדקים מראש, ולכן אין אפשרות לדעת מראש האם לחיסונים יש פרופיל, הפרופיל שלהם הוא בטוח. זה נכון לגבי כל חיסוני הילדות, ואין שום סיבה שגם החיסון החדש של הקורונה יהיה אחר. יש בעיות נוספות, אני אעבור עליהן ממש בקצרה, אני ראיתי שחלף לי הזמן, אז אני עושה ממש בקצרה. תופעות הלוואי שמופיעות בזמן החיסונים בכלל לא מתייחסים אליהם, למרות שלפעמים הן תופעות לוואי מאוד קשות ואפילו בשיעור מאוד גבוה, אבל בגלל שגם קבוצת הביקורת מקבלת חיסון שיש לו תופעות לוואי, אז תמיד אומרים, אין יותר תופעות לוואי מאשר בקבוצת הביקורת, ולכן אין בעיה לאשר את החיסון. המחקרים הקליניים לא מבוצעים בדרך כלל על אותו גיל שבסופו של דבר מקבל את החיסון. למשל, אם נותנים חיסון לילד ברגע שהוא נולד, הניסויים הקליניים לא בוצעו מראש על תינוקות שנולדו זה עתה, או על תינוקות בן חודשיים, ולכן אי אפשר לדעת מה הפרופיל הבטיחותי שלהם שמתאים לאותו גיל שהם מקבלים את החיסון. המחקרים הקליניים תמיד מבוצעים על ניסנים בבריאות מעולה. כל מי שבא ומספר על בעיות בריאותיות, מוציאים אותו מקבוצת הניסוי, אבל כאשר נותנים את החיסונים, אחרי שהם מקבלים את האישור, אז נותנים אותם גם לאנשים שיש להם מחלות כרוניות, ולכן גם הסיכון שלהם הרבה יותר גבוה, וכאמור, אין מספיק זמן למצוא תופעות לוואי, בחיסון הקורונה זה יהיה הרבה יותר משמעותי, מפני שאם החיסונים הראשונים כבר יצאו בחודשים הקרובים, זה אומר שאין שום אפשרות לדעת מה קורה לאחר מכן, והבעיה, למשל בעוד שנה, שנתיים או 10 שנים, הבעיה היא שגם הניטור אחרי
שמקבלים את החיסונים. לגבי החיסונים שנותנים היום, חיסוני הילדות, גם הניטור הזה הוא ניטור מאוד מאוד בעייתי, ולמעשה המערכת הרפואית אומרת, אין לחיסונים תופעות לוואי, הרופאים יודעים שאומרים להם, אין תופעות לוואי, ולכן גם כאשר הורים באים ואומרים, תשמע, לילד שלי הייתה תופעות לוואי קשה אחרי החיסון, אז הרופא אומר, אין כזה דבר, בחלק מהמקרים, אם הוא יגיד שיש כזה דבר, משרד הבריאות יכול להתחיל לשאול אותו האם הוא מתנגד חיסונים, וכאן כמובן נכנסים מתנגדי החיסונים, אלו שישאלו את עצמם, האם אנחנו רוצים לקבל את החיסון? ביל גייטס כבר עכשיו אמר, שגם אם יהיה חיסון, תהיה בעיה, הבעיה הגדולה ביותר תהיה לשכנע מתנגדי חיסונים לקחת אותו. יוצאות כתבות על מתנגדי חיסונים, למשל כתבה שמראה שה-FDA יודע מאוד טוב לבדוק את החיסונים. ראש הממשלה של בריטניה קרא למתנגדי חיסונים משוגעים, וכבר עכשיו יש מסע הכפשה מול מתנגדי החיסונים, שלמעשה הם לא מתנגדי חיסונים, ברובם הם נפגעי חיסונים, או מאססי חיסונים, או מתפקחי חיסונים, אבל עצם המושג מתנגדי חיסונים כבר עושה אותם אנשים לא רציונליים, שפועלים אך ורק על פי כל מיני שטויות, וזה בניגוד למציאות שיש עוד ועוד ועוד מחקרים שמראים שמי שמחוסן הרבה פחות בריא מאשר הלא מחוסנים, כלומר, אין עדיין מחקרים גדולים, כי הממסד לא מוכן לבצע אותם, אבל המחקרים הקטנים שנעשו עד עכשיו, ויש לא מעט כאלה, מראים שמי שלא מחוסן הוא הרבה יותר בריא. ולכן, כאשר נצטרך להחליט אם אנחנו רוצים לקבל את החיסון או לא, אנחנו נרצה לדעת האם אנחנו, מה תהיה הבריאות הכוללת שלנו. נאמר שהחיסון יהיה יעיל נגד קורונה, אבל האם הוא יפגע בבריאות שלנו בתחומים אחרים? עד עכשיו, בכל המחקרים הראו שהחיסונים פוגעים בבריאות באופן כזה, שאין ברירה למערכת אלא לכפות עלינו את החיסונים. תראו שהמכון למחקרי ביטחון לאומי, אני כבר מסיים, כבר בגיליון של אפריל השנה, חושב על האפשרות לכפות את חיסוני השפעת. זה מאוד מעניין איך הוא יכול לכפות חיסוני שפעת, כאשר שיעור המתחסנים בישראל הוא בין 20 ל-25% בסך הכל, וגם הרופאים, פחות מ-40% מהם מוכנים לקבל את החיסון. אז אם בשפעת, שכבר יש לנו אותה הרבה שנים, אנחנו יודעים בדיוק מה החיסון יודע, הוא לא כל כך יודע לעשות את מה שהוא אמור לעשות, והוא גם גורם לנזקים לא מעטים, אז אם יש רק 20 או 25% מהציבור שמוכנים לקבל את החיסון של השפעת, וכבר חושבים איך לחייב אותו, מה יהיה כאשר ירצו לחייב את חיסון הקורונה? כנראה שלא תהיה להם ברירה, אלא שהכפייה הזאת תהיה כזו שלאנשים לא תהיה ברירה. הם אומרים שהחוק החדש לא יחייב חיסון, אלא רק חובת הסברה. תחשבו על אנשים שהולכים מול קבוצה של מישהו מהממסד, שמסבירים להם בצורה שלא משתמש לשתי פנים, מה יהיה אם הם לא יקבלו את החיסון. הם לא יוכלו לטוס, הם לא יוכלו לשלוח את הילדים לגן, הם לא יוכלו להיכנס לקניון, ולמעשה הם לא יוכלו פשוט לחיות. אתם רוצים לבחור לא להתחסן? בסדר, תשארו בבית, כבר התרגלתם להישאר בבית בזמן הסגר, והכל יהיה בסדר. והשורה התחתונה, האם אנחנו נעשה את מה שאנחנו אמורים לעשות, כאשר אם יגיע החיסון ואם יכפו אותו עלינו, האם אנחנו נצא לרחובות? אני כבר יוצא לרחובות בהפגנות של הדגלים בשבתות עם שלט של לא לכפיית חיסונים. בברלין יצאו לפני שבוע, אני חושב, 1,000,000 ומשהו אנשים נגד הונאת הקורונה, אבל גם בידיעה כתוב בפירוש שבתוכם יש הרבה מאוד מתנגדי חיסונים. אנחנו, אלו ששואלים שאלות על חיסונים, אלו ששואלים שאלות על קורונה ורוצים לדעת את האמת, אנחנו נצטרך לעשות לא מעט כדי שיצטרפו אלינו יותר אנשים, כי אחרת אנחנו לא נעמוד בפני הכפייה הזו שכנראה תהיה. תודה רבה. תודה רבה, רני, וואו. תודה על המחקר הזה שאתה ככה מתמסר אליו בחודשים האלה, וכל יום מביא לנו עוד ועוד ועוד מידע, ועל ההרצאה העמוקה הזאת, שגורמת לכולנו לחשוב, וגורמת לי לרצות ללכת ולחקור עוד על חיסונים,
ובכלל אני רואה את הנושא הזה, שזה השלב הבא, מישהי שאלה מה אפשר לעשות, אז מבחינתי ללמוד עוד, להפיץ את המידע, לחקור, לעזור לאנשים לפתוח את הראש ולשאול שאלות, אז תודה, זה ממש משמעותי מה שהעברת פה. תודה לך. תודה רבה, והמשך כנס מעניין לכולנו. תודה רני. אז נשארו לנו, אנחנו לא בזמנים,